מעכשיו. טוב, אז שלום לכולם, תודה שהגעתם. להרצאתי הראשונה, כן, מפתיע, אבל זו הרצאה הראשונה, שהנושא שלה הוא מופלא בעיניי. הכותרת, אתם שומעים אותי כולם? יופי, מעולה. שומעים, רואים, הכל בסדר. הכותרת שנתתי להרצאה היא מה הגוף בא לספר לנו, אבל אנחנו נבין את מה הגוף בא לספר לנו אחרי שנעבור תהליך שבו נבין מהו צירוף מקרים ואם הוא קיים בכלל. אז אני רוצה להתחיל בסיפור. אנחנו אנשי הסיפורים הרי. והשנה היא 2001. אני יושב בפעם הראשונה על כיסא הפסיכיאטר, הוא מול הפסיכיאטר, ומדבר. ואחרי 5 דקות הוא קם, הולך לשולחן שלו, מתקתק משהו על המחשב, ומביא לי פתק. הוא אומר לי, קח את זה, ותגיע עוד 3 חודשים. ואני מסתכל על הפתק, ומסתכל עליו, והוא כבר בענייניו. ואני יוצא החוצה, מסתכל עוד פעם על הפתק, כתוב שם אפקסור, תרופה פסיכיאטרית. ואני מסתכל עוד פעם על הפתק, ואני אומר, אני עוד פעם תרופה? ובשנייה אחת אני קורא את הפתק, זורק אותו לפח, ומבין שאת הריפוי אני מוצא במקום אחר לגמרי. אז בטח אתם שואלים את עצמכם, מה אני מחפש אצל הפסיכיאטר? אז אני לוקח אתכם שנה אחורה. שנה אחורה אני מתחיל להרגיש שריפה ויובש בעיניים, באף, בגרון, בכל מקום. וזה מציק לי בצורה בלתי אפשרית. זה פשוט עוצר לי את החיים. ואני מתחיל להסתובב אצל רופאים, וזה נותן לי כדורים, וזה נותן לי משחה. היה אחד שאמר לי, תצטרך לחיות עם זה. היה אחד שנתן לי כותרת ראומטיזם. אני בן 30, ראומטיזם, משהו לא נראה פה. ובאותו רגע שאני זורק את הפתק הזה לפח, את המרשם, נחות העיניים שלי על עיתון, שהיה שם זרוק, והוא היה פתוח. ואני מסתכל על העיתון, ומודעה קופצת לי לעיניים. דרוש מתנדב לסטאז' ברפלקסולוגיה לרידמן. הם מבקשים מישהו שיבוא להתנסות בטיפולים שלהם לצורך סיום הלימודים של רפלקסולוגיה ברידמן. ומשהו קורה לי ללכת לשם. עכשיו, אני לא יודע אם לקרוא לזה צירוף מקרי, עם אצבע אלוהים, אבל אני מעולם לפני זה לא הייתי בטיפול. בטח שלא הייתי מסתכל על עיתון, על מודעות של טיפולים בעיתון, אבל זה קפץ אליי. ואני מחייג לבית ספר, למכללת רידמן בירושלים, וקובע, ותוך יומיים אני מגיע למה שהם קראו הסטאז'. ואנשים מחכים לי ושואלים אותי, באווירה אחרת לגמרי מקופת חולים או מכל קליניקה אחרת, שהייתי בה עד עכשיו. ואני מגיע שבוע אחרי שבוע, והמטפלת שואלת אותי שאלות, ונכנסים לעומקים, ואז אני מבין, בפעם הראשונה שיש חיבור בין גוף לנפש. לא הייתי בעולם הזה בכלל. ומרגע לרגע אני מבין שהגוף מדבר אליה, הגוף מספר לה סיפור, למטפלת. ואני עובר תהליך מדהים שמעולם לא עברתי, ואחרי חודשיים הכל נגמר. היובש בעיניים נעלם. אני נושם. פתאום הגיעה בהירות. ובבהירות הזאת אני מבין שמשהו בחיים שלי הולך להשתנות. ואני מתחיל ללמוד בהתחלה רפלקסולוגיה ומגע, כי המגע מאוד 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 התחבר אליי. משהו במגע התחבר אליי, מאוד מאוד. ואני מתחיל ללמוד, ואז אני מבין 2 דברים. הדבר הראשון שאני מבין הוא שאם אני התגלגלתי שנה שלמה בין רופאים על בעיה יחסית פשוטה, ולא מצאתי את המזור אצלהם, אני מניח שיש עוד איזה 3-4 שמסתובבים כמוני.
ולהם אני רוצה לעזור, אותם אני רוצה לרפא, בדיוק כמו שריפו אותי. אז זאת התובנה הראשונה. התובנה השנייה הייתה שאני משחרר את החיים הנוחים שאני הייתי מיועד להיות בהם. באותה שנה אני מתחיל דוקטורט במדע המדינה. זה היה אחרי 6 שנים שאני לומד באוניברסיטה, BA, MA, מדע המדינה, מזרח תיכון, שנים שבהם אני עובד במחקר, במכון ון ליר בירושלים, מכון מאוד נחשב בתחום, ומורה לאזרחות, ואני מחליט שאני משחרר את העניין הזה, ומתחיל משהו חדש, שאין לי מושג מהו בכלל, איזשהו מסע. והמסע שלי לוקח אותי ל-12 שנים של לימודים, 12 אולי יותר אפילו, ואני לומד עוד מגע ורפואה סינית, ואני לומד רייקי והילינג, וטטה הילינג, וטראומה ונשימה, ומתרגל יוגה, ומתרגל טאי צ'י, ומתרגל ויפאסנה, ומשתתף בסדנאות ורטריטים שמאנים. ואז, אחרי זמן, אני מבין שגם אני מבין מה הגוף מספר. זה מדהים, אחרי כל כך הרבה מטופלים, אצלי בקליניקה ותהליכים, אני מבין שהגוף מדבר אליי, הגוף מספר לי סיפור. ואני מבין את הסיפור הזה, ומייצר תהליכי ריפוי אצל אנשים. מסייע להם להירפא, בדרך שהיא שונה לחלוטין. ואז עובר עוד זמן, ואני מבין שהכל קשור לצירופי מקרים. לא סתם, צירוף מקרים מובנה. כן, אני יודע, זה נשמע טריקי, אבל אנחנו נבין את זה בהמשך. אז זה צירוף המקרים הראשון שבאתי לספר לכם. הצירוף המקרים השני הוא קצת טרגי, והוא לוקח אותי 2 אחורה. לפני 2, אוקטובר 2018 במדויק, אני ישן בלילה, השעה 4 בבוקר, ואני שומע טלפון, ועוד טלפון, ועוד טלפון, ואני מרים, ואני שומע קולות של המולה, ואז מישהו ממש צועק עליי בטלפון, זה תומר? זה משטרה. הייתה שריפה אצל אבא שלך? תלך לאיכילוב, הוא שמה. ואני לא יודע מה קורה, והכל מתערבב. ואני מתארגן צ'יק צ'ק ונוסע לבית חולים, ואני מבין בבית חולים שאין בן אדם עם השם שלו. ואני נוסע אליו הביתה, ותוהו ובוהו, שריפה איומה שלא נראה שמישהו בכלל יכול לצאת מהחיים מהדבר הזה. ואז עובר עוד זמן, ואני מבין שהיה פה צירוף מקרים טרגי. כנראה שהיה שם בן אדם בתוך הבית, והוא יצא והשאיר דלת פתוחה, ושמגיעים שירותי הכיבוי, הם מבינים שאין שם אף אחד, נכנסים, מכבים את השריפה, יוצאים, ואז שואלת השכנה, אבל איפה שמואל? ואז הם לובשים את כל הציוד, ונכנסים פנימה, ומוציאים אותו עם בצקת במוח. 3 ימים אחרי זה הוא נפטר, ולקח איתו את כל הסודות של כל הצירופי מקרים האלה לקבר, ואני נשארתי עם הסיפור הזה. אז אלה הם צירופי המקרים שבאתי להראות לכם היום עליי. אני בטוח שגם לכם יש צירופי מקרים, וגם אם אתם חושבים שאין לכם צירופי מקרים כאלה, בסוף הערב הזה אתם תבינו שכנראה היו לכם ופשוט לא שמתם לב לזה. אז זה הסיפור שלי, ואני רוצה להיכנס איתכם לעוד כמה סיפורים. כי הגוף מספר סיפור והעולם מספר סיפור, ודרך זה אנחנו מבינים את הדברים. נכון, פירות נופלים מהעצים, כל הזמן, בכל מקום. בכל מקום בעולם, בכל שעה. אחת הסיבות למוות בדרום הודו היא נפילת קוקוס על הראש. הסיפור הבא קשור לדבר הזה. השנה היא 1665, ובצירוף מקרים, גם אז הייתה מגפה באנגליה, ואנשים היו בבתים.
וגם אוניברסיטאות לא היו. ובאחד הכפרים יושב לו סטודנט צעיר בן 22, וקורא, אני מניח שזום לא היה, אז מה שנשאר לו זה לקרוא ספר. הוא יושב וקורא ספר, ופתאום בום נופל לו תפוח על הראש. עכשיו, במלוא הכנות, אם היה נופל עליי תפוח על הראש, אני הייתי מתעצבן. אני מניח שגם אתם הייתם מתעצבנים. אבל הוא, כנראה שלא התעצבן. הוא לקח את התפוח, הסתכל על העץ שלידו, ובום, נפל שם עוד תפוח במאונח. והוא מבין שיש כאן משהו הרבה יותר גדול. הוא מבין שכדור הארץ מושך אליו דברים מלמעלה למטה. אחרי שנים שהוא חוקר, הוא מבין שגם הגלקסיות והכוכבים וגם הנוצה נמשכים לכדור הארץ. והוא מצא שיש לזה חוק אוניברסלי, חוק הכבידה. ומתוך הדבר הזה התחילה להתפתח האסטרונומיה, והבינו גאות ושפל, והבינו אופטיקה. יותר מאוחר המציאו את המטוסים, את הטילים, את הלוויינים. הם הבינו שיש כאן כוח כבידה, ואפשר להתגבר עליו, אבל מישהו היה צריך להבין את זה. עכשיו, גרביטציה הייתה קיימת תמיד, מאז ומעולם. הוא רק גילה את זה. לאיש הזה קוראים ניוטון, למי שעדיין לא מזהה. אז תבינו איך התודעה משתנה, מגילוי אחד קטן שהגיע בטעות, לכאורה, מצירוף מקרים. אני רוצה לקפוץ 250 שנה קדימה, לשנת 1928. 1928 יושב לו פרופסור מאוד מכובד בלונדון, וחוקר תרופה או חיסון, כמו היום, לשפעת. אתם זוכרים שהיה שפעת החזירים, שפעת הספרדית באירופה, לפני 1920? אז הוא חוקר חיסון, אפרופו מה שקורה היום, חיסון לשפעת. והוא שם כמה צלחות פטרי על השולחן, בסוף המחקר שלו כבר, הוא שם כמה צלחות פטרי על השולחן והולך. וכשהוא מגיע, הוא רואה שאחת צלחות הפטרי פתוחה. עכשיו, אני מניח שאם אני או אתם, או כל מדען אחר, היה רואה את הצלחת פטרי הזאת, הוא היה מתעצבן. זאת אומרת, חלק מהמחקר, ואנחנו כבר בסוף המחקר, וצלחת פטרי שכחתי אותה פתוחה. זה עניין של ביקורת, עניין של תקציב, עניין של לא יודע מה, כל אחד והסרטים שלו. במקום זה, הוא בוחר בדרך אחרת. הוא מסתכל על הצלחת, והוא מגלה משהו מדהים. הוא מגלה שבמרכז הצלחת יש עובש, ומסביבו חיידקים. ומבין שמשהו הורג את החיידקים. ומכאן ואילך, כל המחקר שלו תופס תפנית ממש של 180 מעלות. והוא הולך וחוקר את העניין הזה עד הסוף, ובסופו של דבר מוציא את הפניצילין, אנטיביוטיקה. כן, לנו זה נראה מובן מאליו. לי זה נראה מובן מאליו שאני יוצא לרכיבה עם הבן שלי על אופניים, והוא נופל על הכביש ונפתח לו פצע ברגל, ואני יודע שאני מגיע הביתה מורח לו אנטיביוטיקה ולא יהיה לו זיהום. אבל תחשבו אם זה היה לפני 100 שנה, אם אותו ילד היה נמרח על המדרכה, והפצע היה מזדהם, יש מצב שהוא היה מת. זיגמונד פרויד מת מדלקת בשן. היום זה לא יכול לקרות כבר. תארו לעצמכם מה היה קורה אם במלחמת העולם הראשונה לא היה את התגלית של האנטיביוטיקה, כמה חיי אדם היו נחסכים. תארו לעצמכם מה היה קורה אילו לא היה מתגלה האנטיביוטיקה במלחמת העולם השנייה, כמה עוד מתים היו. זה שינוי תודעתי מטורף. אז רגע, שנייה. אז אנחנו מדברים על צירוף מקרים, ועכשיו
אני רוצה לעשות לכם היכרות עם מילה מאוד מעניינת, מילה באנגלית, שנקראת serendipity. אני לא יודע אם מישהו שמע על המילה הזאת, היא מגיעה בכלל מסרי לנקה, אבל היא לוקחת אותנו עוד צעד אחד קדימה, בהבנה של צירופי המקרים. דבר ראשון, יש לנו את המקרה. מקרה שקורה שלא בכוונה, כשאדם מחפש דבר אחר בעצם. זה מה שראינו אצלי במקרה, ומה שראינו בשני המקרים האחרים, ויש עוד הרבה מקרים כאלה בעולם. אוקיי? אז יש לנו זיהוי, יש לנו נתינת המשמעות לאותו דבר, ומכאן יש לנו שינוי בתודעה. אז זה סרנדיפיטי. עכשיו, לאורך הזמן, אני מבין שלאותו סרנדיפיטי, לא כל אחד יכול לזהות את הסרנדיפיטי. יש אנשים, יש עוד כותרת של לואי פסטר שמאוד אהבתי, לואי פסטר אומר, במדעי התצפית, המזל מעדיף את האדם המוכן. תחשבו על זה. אז מי הוא מצרף המקרים? אני מבין, ותכף אנחנו ניכנס למקרים מהקליניקה, ותכף אנחנו ניכנס לשאלות, אני רק רוצה להסביר את המסד לפני זה. אז אני מבין שמצרף המקרים קודם כל צריך לחוות איזשהו כאב. עכשיו, זה לא חייב להיות כאב פיזי, זה לא חייב להיות חרדה איומה. זה יכול להיות מקרה כמו אלכסנדר פלמינג, שחווה מפח נפש עם הצלחת פטרי שלו, אוקיי? סוג של כאב. זה יכול להיות אני, שבאתי לפסיכיאטר ואני מקבל עוד תרופה, והוא לא מסתכל עליי בכלל. סוג של כאב, אוקיי? תחשבו על זה. עכשיו, איזה תכונות אנחנו צריכים לאותו בן אדם? אותו מצרף מקרים, אותו צייד סרנדיפיטי הזה. אז אנחנו חייבים להיות בעלי ענווה, אוקיי? מה זה בעל ענווה? זה אחד שמשחרר מעצמו את הידע, אוקיי? כשאני אומר, אני יודע, אני מפספס המון. כשאני מלא לכאורה בידע, אני לא מאפשר לידע להיכנס. שימו לב לפעולה הזאת. אני לוקח שאיפה, משחרר נשיפה, ואז אני יכול להכניס את התנועה. רק כשאני משחרר, אני יכול להכניס. אני תמיד מלמד את הבן שלי, והוא יודע את זה. כל פעם שאני אומר לו משהו, הוא אומר לי, כן, אני יודע. ואז הוא נזכר במשפט שאני אומר לו, והוא אומר לי, כן, סוקרטס אמר, שכל מה שאני יודע זה שאני לא יודע שום דבר. אז אני מחכה שהרגע הזה יחלחל גם אליו, אבל בלי הענווה הזאת, אנחנו לא יכולים להכניס משהו חדש. אז זה תנאי ראשוני לצייד כזה. התנאי השני הוא הקשבה. עכשיו, הקשבה זה לא רק באוזניים, הקשבה היא קורית פה בשטח. כשמגיע אליי מטופל, כשאני מסתכל על בן אדם, אני מסתכל לו בעיניים. אני מרגיש את הנשימה שלו. אני קולט איך הוא מדבר, אם הוא מדבר מהר, לאט, אם הוא מנמיך את העיניים. יש כאן המון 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 דברים להקשיב להם במרחב. זה לא רק ההקשבה למה שאומרים. הגוף מספר סיפור, אמרנו. אז בואו נקשיב לו, מעבר לדברים. והדבר האחרון בשלב הזה של המודעות, שתכף נדבר מה זה מודעות, הוא הזיהוי. זה השלב הכי קריטי בעניין הזה, כי כשאני מזהה את הנקודה, אז אני יכול לעשות את השינוי. יכולים לעבור לידי מיליון צירופי מקרים, ואני לא אשים לב אליהם. אני לא אזהה אותם בכלל. זה תחילת שלב המודעות. עוד תכונה שחשובה לאותו צייד, היא גמישות מחשבתית וסקרנות, כי בלעדיהם הוא לא יוכל להתקדם קדימה. הוא יכול להבין את זה כרגע, אבל הוא לא ייקח את זה קדימה. הוא לא ינסה להבין את הדבר השונה שקרה כרגע, את הצירוף מקרים הזה, המוזר. מכאן יכול לקרות שינוי נתיב וגילוי עולם חדש, עד כדי שינוי תודעה, ותכף אנחנו נדבר על זה. אז
אז מה זה בעצם? רגע, עוד משהו. אלברט איינשטיין אמר פעם שצירוף מקרים היא דרכו של אלוהים להישאר אנונימי. תחשבו על זה גם. האם יש באמת צירופי מקרים, או שזה משהו אחר, או שיש לנו השגחה. יש כל מיני, אבל את זה אי אפשר פשוט להוכיח פה כרגע. אז מה זאת מודעות בכלל שאנחנו מדברים עליה? זה שם נורא נורא גדול, והרבה אנשים אומרים, בואו, אתם רוחניקים, אתם כאלה, אבל מודעות היא בסך הכל לשים לב, מה שנקרא awareness באנגלית. עכשיו, אני רוצה שתסתכלו רגע על הציור שכאן משמאל, אתם רואים, נכון? את הציור הזה אני הרכבתי מכמה ציורים, הוא מאוד מאוד מורכב, ואם אני אגיד לכם להסתכל עליו, כל אחד יראה משהו אחר. ובכל זאת, אני רוצה שתשימו לב, שתהיו ערים למה שקורה פה. אוקיי? יש כאן משקפיים, יש כאן בן אדם, יש כאן עולם, יש כאן פאזל, יש כאן מלא מלא דברים. אנחנו יכולים להרכיב מזה המון המון תמונות. כל אחד ותפיסת עולמו, כל אחד ומה שהוא רואה, כל אחד והנשימה שלו. תכף אנחנו נדבר על זה גם. אז מכאן מתחיל השינוי, והשינוי קורה לנו בתודעה. עכשיו, מה זה תודעה הזאת? תודעה היא סוג של מילה מאוד מאוד טריקית. תודעה מתייחסת למערכת האמונות ותפיסות העולם שלנו. שימו לב, אם פלמינג הביא לנו את המתנה הזאת של האנטיביוטיקה, יש לנו חופש להיפצע, חופש לעשות הרבה יותר ממה שעשינו עד עכשיו, אוקיי? אנחנו יכולים ללכת, לאפשר לעצמנו אולי להיפצע, אולי זה, אנחנו יודעים שיש לנו שקט בעניין הזה. זה שינוי תודעתי מטורף, אוקיי? תודעה באנגלית, consciousness ו-mind. פעם ככה, כל אחד ועניינו. עכשיו, אני רוצה לדבר על הכאב. ותכף אנחנו ניכנס למקרים מהקליניקה. אז מבחינתי, כאב הוא חוסר איזון, אני קורא לו מבני. למה מבני? שימו לב לעניין הזה. כי כשאנחנו מדברים על קונקרטי ואבסטרקטי, אתם בטח מכירים את המילים האלה, קונקריט זה בטון באנגלית, משהו מאוד מחובר לקרקע, משהו מבנה פיזי. ואבסטרקטי הוא חסר מבנה, אוקיי? זה בעצם סוג של ניגודים. קונקרטי הוא הפיזי, הוא הידיים והרגליים, הוא מה שאנחנו באמת מרגישים פיזית, ואבסטרקטי הוא, יש לי חרדה, אני לא מצליח, כל מיני דברים שהם חסרי מבנה. ואני מבין שזה גם וגם. זאת אומרת, הכאב שלי בכתף מייצג משהו שהוא הרבה יותר פנימי, משהו הרבה יותר רוחני ורגשי. משהו שמייצג את העבר שלי. למרות שהוא קרה עכשיו, ויש לי הסבר מאוד מאוד ברור אליו. עוד משהו, הכאב שלי והכאב של נחמה ושל שלמה, למרות שהם בדיוק באותו מקום, מייצגים דברים אחרים לחלוטין. אז זה מתקשר לחוסר האיזון המבני שאני מדבר עליו. ודבר אחר, כאב הוא שיקוף, כמו שאמרתי קודם, שיקוף של מה שאנחנו בפנים. אוקיי? זאת אומרת, אם יש לי כאב בטן, נכון, זה בטן ומטפלים בבטן, אבל הבטן מייצגת, יש לה ייצוג הרבה יותר, יש לה השתקפות הרבה יותר פנימה, בעניינים אחרים, במרידיאנים, בהבנות הרבה יותר רוחניות ועמוקות. אוקיי? ותכף אנחנו נראה איך זה עובד בקליניקה. שיקוף, וכאן יש את הדבר שמפתיע אותי כל פעם מחדש, ואני מבין אותו יותר ויותר, שמטופלים מגיעים אליי כדי לשקף אותי. זה מופלא, כל פעם מחדש אני נתקל בזה. לא מזמן הייתה לי שיחת זום, בצירוף מקרים, פה בביז, ואני קולט שמי שמולי מקחקחת בגרון כל הזמן. עכשיו לא אמרתי כלום כמובן, והיא מדברת את דבריה, ואחרי זה אני סיפרתי את סיפורי, ומבינה את הדבר הזה של
של צירוף מקרים מובנה. אז היא אומרת לי, אז בוא נפתור את זה. ואנחנו מדברים את זה, ופתאום אני מבין מה זה, ואני מספר לה, ואומרת, וואו, ומספר לי את הסיפור שלה, ואז אני מבין שזה הסיפור שלי בעצם. זה מדהים. כל מפגש שלנו, וזה כבר החיבור לקבלה, שמאוד מאוד מאוד עמוק אצלי, כל מפגש שלנו עם מישהו או עם משהו, הוא מפגש שלנו עם עצמנו. תחשבו על זה. כל פעם שאנחנו כועסים על מישהו, אנחנו כועסים על עצמנו. כל פעם שאנחנו אוהבים מישהו, אנחנו אוהבים את עצמנו. אז זה בהיבט הזה. רגע. עכשיו אני רוצה לעבור איתכם לשלושה מקרים. יש לי המון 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 מקרים לספר לכם עליהם, אבל אני רוצה שנבין מה זה הסרנדיפיטי המובנה הזה. איך זה קורה בקליניקה? מה הסיפור הזה בכלל? אוקיי? עכשיו, לצורך זה אני מתנצל, אבל אני אקריא חלק גדול מהדף, כי הדברים קצת מורכבים, אז תסלחו לי. הסיפור הראשון הוא הסיפור על הילה. אז הילה נכנסת לקליניקה כשהיא תופסת את זרוע השמאל שלה. היה לי ברור שמאוד מאוד כואב לה. ויש לי כאב, יש לי כתף קפואה, היא אומרת לי, מדגימה לי איך התנועה כזה בקושי זזה. וכבר אז אני מבחין שהיא מאוד מופנמת ולא משתפת. משהו מאוד מופנם. כאלה מתבגרת בת 18 כנראה. ואני שואל אותה, כמה זמן את סובלת מזה? אני מנסה לדלות ממנה פרטים ממש ממש בכוח, כי היא ממש ממש לא מדברת. אמרת לי 2 וניסית לטפל בזה? כן, פיזיותרפיה, אטופן, כדור לדלקות. והיא אומרת, והיא לא מפרטת, היא כזאת, היא מין שקטה כזאת. ואלה היו תשובות היחסית ארוכות שלה. כל השאר היה, כן, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר. ואנחנו מתחילים לעבוד במגע. זה גם דרך בשבילי להרגיע, וגם דרך ליצור תקשורת, כי דרך הנקודות, אני ממש מזהה, אני ממש מתקשר עם הנקודות, לא יודע, אין לי הסבר לעניין הזה, ממש מתקשר עם הנקודות. וכאן מתחיל תהליך הזיהוי. זוכרים? סרנדיפיטי. ואני מתחיל במגע עדין ועמוק בכתף והזרוע, וזה מאפשר לי לזהות נקודות שכואבות ולשייך אותם למרידיאנים ולכל מיני דברים אחרים. מין סוג של פאזל כזה שאני בונה. ובשלב מסוים אני מתחיל לסובב את הכתף בעדינות, ברכות, ואני מרגיש את הקושי שלה, את ההחזקה. אני מבין שיש שם איזשהו פחד ממש ממש גדול להזיז פה את העניין הזה. וכל פעם שאני מגיע לנקודה כואבת, היא יוצרת את הנשימה, ומסננת את זה, זה כואב נורא, ומחזירה את היד למקומה. ואז, בלי שום התראה, מגיע שלב המשמעות. כן, זה כאילו, זה מגיע, אני לא יודע איך להסביר את זה, יש אנשים שאומרים שזה תקשור, לא יודע מה, אבל זה פתאום מגיע. ומגיע לכל אחד משהו אחר. זאת אומרת, שאם מילה מגיעה עם כאב בכתף, ומישהו אחר מגיע עם כאב בכתף, יגיע משהו אחר לגמרי. ואני אומר לה, אני מזהה כאן קונפליקט שיושב בין הצורך לרצון. הגיד הזה, הוא מין חוט גמיש שמחבר בין העצם לשריר, בין גוף לתנועה, בין הקונקרטי לאבסטרקטי, כמו שדיברנו על זה קודם. והיא שואלת אותי, מה זה אומר? ואני אומר לה, אני מקשר את זה לתקשורת מול אמא שלך, איך היחסים שלכם? אני שואל אותה, והיא אומרת לי, אני בסדר, הכל בסדר, ככה. ואני ממשיך, אני רואה כאן את הצורך שלך שנלחם כל הזמן ברצון שלה. אני אומר, ואני ממשיך להניע את הכתף, כל פעם עוד מילימטר ועוד מילימטר ועוד מילימטר, ואחרי מספר תנועות, שאני מלמד אותה גם לנשום כמו שצריך, מגיע רגע ההבנה. שמת לב שהזרוע עושה סיבוב שלם ולא היה לך כאב? כן, יונה, כזאת מחויכת פתאום.
אחרי 10 דקות של התרגול הזה, של הסיבובים, משהו מאוד עדין כזה, כשברור שהכאב כבר לא שם, אנחנו נפרדים לדרכנו, ואני קולט שמשהו בה מאוד מאוד רגוע, כאילו שחררה איזה כמה טונות מעצמה. והיא נפרדת ממני, ואחרי 3 ימים אני מקבל טלפון, מאמא שלה. אל תשאל, היה משבר גדול, רבנו, והכתף שוב נתקעה לה, והיא ממש נסערת. אחרי 2 שעתיים הם התייצבו אצלי בקליניקה, היה להם ממש דחוף להגיע, כי הם לא גרות בארץ. אתה לא מאמין, היא אומרת, הכל היה פיקס, כמה ימים עד שרבתי עם אמא אתמול, וצרחנו אחת על השנייה, פתאום היא מדברת, קודם היא לא דיברה כלום. היה שם המון כעס ואכזבה ומריבות והתקדשויות, ואז הכתף נתקעה לי. ואני לא יכולתי להזיז אותה בשום אופן, היא אומרת. אז אני ואמא הבנו את הקשר עליו דיברת בין הכאב לקונפליקט בינינו. ואני מסתכל עליה, ככה ממש, היה הבדל של שמיים וארץ לפני ואחרי שאמרה את הדברים. מגוף מאובן וחסר נשימה, עברה פתאום היא קיבלה נשימה, פתאום משהו השתחרר לה עוד יותר. ברגע אחד הרגשנו שנינו איך היד שלה הופכת לרפויה, ועוד כמה סיבובים ועיסוי, וכל הכאב נעלם. יומיים אחרי זה הם טסו חזרה לארצם, הם לא גרות בארץ כאמור, ואחרי חודש, חודשיים אני מקבל טלפון מאמא שלה, ואומרת לי, אתה לא מאמין. הילדה השתנתה, כאב הכתף נעלם לגמרי והיא שקטה ורגועה. לא מתווכחת, פחות סוערת. גם אני הרבה יותר משוחררת מולה, אני מרגישה שאני מאפשרת לה יותר מרחב לעולם שלה ולזמן שלה. אני מהירה מעט, מנסה רק להעיר ולכוון, אני בטוחה שהיא מרגישה שאני נמצאת שם תמיד עבורה. אז זה הסיפור הראשון. הוא בעצם מראה לנו את החיבור לזיהוי, למשמעות ולריפוי. והריפוי יכול לקרות הרבה אחרי. והריפוי הוא לא רק שלי פיזית, כי אמרנו שהכאב משקף. הכאב בא להראות לנו משהו. אז אם למדנו את הכאב והבנו אותו, ופתרנו אותו גם פיזית, אבל בעיקר פה, עשינו את רוב העבודה. וזה מה שקורה. וככה זה עובד. אני רוצה לספר לכם את הסיפור של אושרת. והוא ככה. היא מגיעה אליי לקליניקה ואומרת, הבטן שלי התנפחה פתאום לפני שבועיים. והיא מראה, היא מחזיקה כזה את הבטן, ממש, תראה, זה כמו בהיריון כזה, וממש היא חיה את הדבר הזה. היא אומרת לי, בדקתי, זה לא קשור לעיכול, לא לעניינים נשיים, לא כואב, מתנפח. והיא מלטפת כל הזמן את הבטן, כאילו משהו הריוני כזה. זה ממש העסיק אותה. ואז היא מספרת לי את הסיפור. אז היא אומרת לי, זה קרה כבר לפני 5 שנים. וכמו עכשיו, גם עכשיו הלכתי ועשיתי בדיקות, שונות ומשונות, כל מיני דברים מוזרים, ולא מצאתי שום דבר, כלום. אף אחד לא מצליח להבין את זה. והיא אומרת שפגשתי אותך, פגשנו באיזה אירוע חברתי, כשפגשתי אותך אז, הרגשתי שאתה יכול לראות את זה מזווית שונה, והרגשתי את הקריאה ובאתי. ואני אומר לה, בואי נצרף את המקרים. ואני מתחיל בעיסוי, אני לא יודע לאן אני הולך, אין לי שמץ של מושג ירוק, מה קורה. אני שם את היד ודברים זזים. ותודעות מגיעות ותובנות מגיעות, אני לא, אין לי, זה כנראה מתוך הפתיחה הזאת, או מתוך הענווה, אני לא יודע. ואז זה מגיע, ואני אומר לה, ההתנפחות שאת מתארת בבטן העליונה, מתחת לשרפת, מספרת סיפור של אותנטיות. זה מתחבר לצ'קרה השלישית. השרפת היא כמו משפך, שתפקידו לבטא החוצה את מה שקורה לנו בפנים. שתי הצ'קרות התחתונות, מה שנקרא. הכאב שלך מראה שמה שאת עושה ואומרת כלפי חוץ, לא תואם את האמת שלך. יש איזה משהו בפנים שמפעיל אותך, שמכעיס אותך, שגורם לך לעשות כל מיני, שגורם לך לרצות לעשות משהו אחד, אבל את עושה משהו אחר, ומייצגת משהו אחר, ומראה כלפי חוץ משהו אחר.
ואני אומר לה את זה, ואני מוסיף, ההתנפחות קורית כשאת כבר לא מסוגלת לשמור את זה בפנים. והיא מסתכלת עליי ולא מגיבה, ואני קולט עליה שהיא יודעת על מה אני מדבר, אבל לא יודעת איך להתמודד עם המשמעות החדשה שהתגלתה. היה לי גם ברור שהיא יודעת על מה זה, ואני ממשיך לעבוד איתה על הנשימה. הנשימה פותחת את הכל פה, ומאפשרת תנועה מלמטה למעלה. לפתע, אחרי כמה דקות שאני עובד בעבודה שלי, הרגשתי שמשהו משתנה במתח שרירי, פתאום נהייתה הרבה יותר רפויה, ואני מסתכל עליה ודמעות התחילו לרדת, וכמויות של דמעות. ואני מניח את היד על הבטן שלה, ומאפשר לה להיות שם לגמרי. ככל שהבכי מתגבר, היא נרגעת יותר, היא שוקעת לתוך המיטה, כאילו, וואו, רגיעה אינסופית. והגוף שהיה בהתחלה מאוד מאוד נוקשה, משתחרר לחלוטין, כאילו נמרח על המיטה. היה לי ברור שזה קרה כשההבנה חלחלה, אותה תודעה חלחלה לנשמה שלה, ושהמאבק שהיה בתוכה הסתיים. היא קמה לאט מהמיטה, והתחילה להסתובב בחדר. זה נעלם, היא אומרת לי. ממשיכה, מסתכלת במראה. נעלם. אני לא מבינה איך זה קרה, היא אומרת לי. כעת הגיעה נשימה כזאת מהמעמקים. ואני אומר לה, זה מראה שהתהליך הופנם. והיא אומרת לי, אפילו הכאבים שהיו בנקודות בידיים במהלך הטיפול, נעלמו. ואני מוסיף, כן, הנקודות האלה מספרות על הגבולות ששמת לך, בתוכך. ועכשיו שהגבולות האלה השתחררו בתודעה, אין להם משמעות יותר לכאבים האלה. ככה זה עובד. כאב צריך משמעות. שחררת משמעות, הבנת אותה, אין צורך, לא יהיה כאב. אני זוכרת שבפעם הקודמת שזה קרה, השלחתי את זה על המנתח שאצלו עברתי ניתוח, עכשיו אני מבינה שהייתי אז בסיטואציה דומה, שלא הייתי באמת ובאותנטיות שלי, היא אומרת. והיא נזכרת, הגוף שלנו לא יאומן, היא מוסיפה. עדיין לא מאמינה למה שקורה. אחרי כמה שבועות, וזה דוגמה לריפוי שקורה על הרגע, ומזהים את זה, אני מזהה את זה ישר. זה קורה, וזה מתגלגל, והאפקטים שלו, העדבות האלה במים קורות. אז גם איתה זה קרה ככה, אחרי כמה שבועות היא מתקשרת אליי, ואומרת לי, אחרי כל כך הרבה שנים, תפסתי אומץ ודיברתי עם אח שלי. אני מרגישה שסגרתי מעגל, ששחררתי את הסיפור שעלה בטיפול, שכל הבטן הזאת שיקפה את אותו סיפור. אתם זוכרים? הכאב כשיקוף. אז זה הסיפור השני, והסיפור השלישי והאחרון, זה הסיפור של ענת. והסיפור הוא כזה. היא אומרת לי, יש לי חרדות מאוד קשות. בשנים האחרונות זה ממש מפריע לי למהלך החיים התקין. היא מספרת לי ככה בתחילת המפגש. כל אחד יושב על הספה ומספר את הסיפור. במיטה, על המיטה, אני מספר את הסיפור, והוא לפעמים מאוד מאוד שונה מאותו סיפור. לפעמים הוא מאוד מתחבר, לפעמים לא. אני לא יודע. אין לי מושג מה הולך להיות בטיפול. משהו בדיבור שלה נשמע מאוד קטוע ונטול אוויר, היא דיברה כאילו בלעת המילים, ממש, מאוד חסר ביטחון. משהו בי אמר, אנחנו הולכים לעלות ולהציף את החרדה, ולהעלים אותה אחת ולתמיד. ואני שואל אותה, איך את חווה את החרדה בדרך כלל? היא אומרת לי, זה יכול להגיע באמצע נהיגה, כשאני מדברת עם אנשים בלילה, מתוך שינה, אין לי חוקיות לעניינים האלה, אין לי זמן, אין לי אנשים מסוימים, אין לי איזושהי חוקיות. מה שכן, אני יכולה לומר שמופיעות רעידות, פחד מוות, בכי ספונטני, ולעיתים יש גם קוצר נשימה וגם הזעה. חוויות מאוד מאוד קשות, ממש של חרדה ממש מסיבית.
התקף חרדה. ככל שהיא מדברת, אני שם לב שהיא לא מסיימת את המילים, כי הנשימה לא מגיעה לסופה, כמו גמגום, מין כזה, מין כזה דבר. והיא עולה על מיטת הטיפולים, ואני מרגיש שאנחנו הולכים לעבור מפגש נשימה עוצמתי במיוחד. לא שיערתי עד כמה עוצמתי ומשמעותי הוא יהיה באמת עבורה. וכבר בהתחלה, שמתי את הידיים על הבטן ועל החלק הזה, והיא התחילה לנשום, כיוונתי אותה עם הנשימה, והתחילה לנשום, ונכנסה לסוג של טרנס. ואז, ככל שהנשימות הלכו והתגברו, היא חווה התקף חרדה אקוטי, ממש ככה. משהו שאני מכוון אליו במודע. למרות שמעולם לא הייתי עד לדבר כזה, משהו כיוון אותי להיות שם בשבילה, בהתקף חרדה הזה, לעלות, להציף אותו, ולהביא לזה שהוא ייעלם. כי רק כשאנחנו מציפים משהו, למודע, הוא נעלם. אוקיי? מודעות במודע, תודעה בתת מודע. זה מתחיל ברעידות ונשימות כמו כלב כזה, וממשיך לבכי חסר מעצורים. ממש בכי, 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 ובאותו רגע אני מבין שתפקידי הוא רק לאפשר. לאפשר לה להיות, לחוות, להציף. כל הנוכחות שלי מתבטאת ביד על הבטן. הכלה, שקט, חיבוק. ואני מרגיש שכל העבר עולה לה. עולה ומתפוגג, זיכרון אחרי זיכרון, טראומה אחרי טראומה. מדי פעם היא נכנסת להתקף. באותו רגע אני מרגיש שאני האדמה. אני מאפשר לה לעוף למרחבים רוחניים, ונקות משם מה שהיא חובה, מה שחוותה בעבר. והתהליך הזה לקח איזה שעה וחצי, שעתיים. אני לא, באמת, הזמן אף לא. שעה וחצי, שעתיים, אולי יותר אפילו. וכשהיא קמה, המילים הראשונות שהיא אומרת זה, אני מצטערת. ממש, הצטערה. ואני אומר לה, אין לך על מה להצטער, את גיבורה. התמודדת עם התקף כאן ועכשיו. מה הרגשת? והיא אומרת לי, הייתי במסע. באותו רגע היא נראית רגועה לחלוטין. מסע שבו הייתי בסוף העולם, הגעתי לקצה שלי, הייתי בילדות, אולי אפילו בגלגולים אחרים. הרגשתי שאני טובעת ואין לי אוויר, ותודה שהיית איתי לאורך כל הדרך הזאת. אתה הרגשת לי כמו האדמה שאין לי כשאני חווה התקף. וזאת הייתה הרגשה שלי, אני האדמה שלך, אני הבטון, אני הקונקריט. את תעופי לאבסטרקט, וזה בסדר גמור, העיקר שזה יעלה ויצוף. ואנחנו מתחבקים, ואני מסתכל עליה, והיא נראית חדה ומפוקסת. אני מרגיש שמעכשיו התקפי החרדה לא יחזרו יותר, העלינו אותם, הבאנו אותם לקצה, והפכנו את התת מודע למודע. בכך ביטלנו את יכולתם לשלוט בך. זה מה שאני אומר לה. אני לא יודע מאיפה הביטחון ששאבתי באמירות האלה, הם נאמרו מאיזשהו מקום גבוה, כמו תקשור, וזה פשוט נאמר. זאת פשוט הרגשה אמיתית גם שהייתה לי, ממש. מהלך השבועות שאחרי הטיפול היא המשיכה להגיע, למרות שההתקפים הלכו ונעלמו, והיו בעלי אופי שונה, לגמרי. זאת אומרת, הגיעו אותו אחרי זמן יותר ארוך, נשארו פחות זמן, והיו הרבה יותר רכים ואפשריים להכלה. עד שהם הלכו, לקח המון זמן, הלכו והתפוגגו להם. עכשיו, אחרי 4 שנים, אני יכולה לומר בפה מלא שההתקפים לא חזרו, ואם היו סיטואציות מלחיצות כאלה ואחרות, אני יודעת להתמודד איתם בעזרת הנשימה, שכבר נכנסה עמוק עמוק לתוך התודעה שלי, היא אומרת לי, כשנפגשנו כמה שנים אחרי. בהמשך, היא פורשת מההוראה, היא הייתה במשרה מאוד בכירה, אני חושב סגנית מנהל, יועצת, מורה, שכבה, כל מיני כאלה, והיום היא אחת ממורות הריברסינג המובילות בארץ. אז תראו מה תהליך הנשימה הוביל אותה להיות מורה לנשימה. כמו, משקף קצת את מה שעבר עליי,
מאחד שמטופל במשהו שהבנתי שהוא הגוף מספר סיפור, למישהו שהוא מטפל ורואה את העולם כגוף מספר סיפור. אז אני מקווה שכל המסלול הזה מובן לנו. מה עברנו כאן בעצם? הבנו מהו צירוף מקרים, הבנו מיהו מצרף המקרים. ראינו שכל אחד מאיתנו יכול להיות מצרף מקרים, הוא צריך לוותר על כל מיני דברים שלו, לשחרר אותם, לשחרר את הידיעה, לשחרר את האני יודע הזה, להביא טיפה נשימה, כדי לאפשר למשהו להיכנס פנימה, משהו חדש להיכנס פנימה. ואז הבנו מהו כאב. ואני מקווה שהבנתם איך בנוי צירוף המקרים אצלי בקליניקה. כי כמו שאני מבין, צירוף המקרים הוא לא בזה שהבן אדם הגיע, כי אני יכול לפגוש אותו בפגישת זום, אני יכול לפגוש אותו בשיחת טלפון אקראית שהייתה לי, ממש לפני ההרצאה, הייתה לי שיחת טלפון אקראית, בכלל נושא אחר, ממישהי שבכלל לא הכרתי, ועברנו תהליך מטורף בטלפון. זה יכול לקרות בכל מקום. העניין הוא להיות ער, להבין את המשמעויות שנמצאות מתחת בסאבטקסט של הדברים, ולשחרר את כל מה שאנחנו יודעים. אנחנו לא באמת יודעים משהו. קצת, פה ושם. אז לפני שאני פונה לשלב השאלות, אני רוצה לבקש מכם משהו קטן. דיברתי קודם עליי שהתגלגלתי בין רופאים והבנתי את השליחות שלי, גם תיארתי כאן 3 מקרים, ויש עוד המון מקרים, על אנשים שהתגלגלו והתגלגלו עד שהגיעו אליי וזכו לאיזשהו ריפוי, זכו לריפוי. אז הבקשה שלי מכם היא, אם אתם מכירים מישהו שסובל מכאב, וראינו שלא משנה אם הוא כאב פיזי או לא פיזי, ומתגלגל כבר זמן בין רופאים, בין טיפולים, בין כל מיני כאלה, ולא מוצא שם את הריפוי, תשלחי אותו אליי. עכשיו, מה שאני מאפשר למי ששומע את ההרצאה, מה שאני מבקש מכם זה להגיד להם להתקשר לשיחת סרנדיפיטי, מה שהיה פה עכשיו. שיחת סרנדיפיטי היא שיחת זיהוי בעצם. ספרו לי מה מפריע, ואנחנו ננסה להתחיל תהליך בטלפון. השיחה הזאת היא ללא עלות, היא בנתינה מוחלטת שלי, ואני קורא לכם פשוט להזמין את האנשים להתקשר. אם אתם רוצים, תרשמו את הטלפון שלי, אני יכול לרשום אותו כאן, אני ארשום אותו אחרי זה, הטלפון הוא 054-434-0654, אתם מוזמנים לחלוטין. ועכשיו אני רוצה לפתוח יש לנו כמה? 8-10 דקות. אני רוצה לפתוח אז תומר, אפשר להוריד את המצגת, כי אין מצגת. אפשר להוריד את המצגת, נכון. את יכולה... לא, אני עושה את זה. זהו. וואי, כמה אנשים. איזה כיף לי. אז את יכולה לפתוח להם את המיקרופונים, ומי שרוצה... כל אחד פותח לעצמו. כל אחד שיפתח לעצמו, בסדר גמור. מי שרוצה ומעוניין להעלות מקרה, לשתף, לשאול, מי שרוצה כמובן יכול לפנות אליי בטלפון או בצ'אט עם שאלה. אני אשמח לפתוח כאן תהליך כזה של זיהוי. אתם מוזמנים להגיד איך היה לכם בהרצאה, כל דבר שעולה לכם. תומר, יש לי שאלה.
כן, מי מדבר? חתולים. אתה פשוט אמרת כמה משפטים חזקים, מאוד. אני לא זוכרת אותם. מה המשפטים? את לא זוכרת אותם. משהו עם... שזה אנשים שאנחנו פוגשים הם שיקוף של עצמנו, אם אנחנו אוהבים אותם, אוהבים את עצמנו, אבל אני מאוד הייתי רוצה לקבל את ההקלטה, אם אפשר. את ההקלטה? אין בעיה, בסדר גמור. זה אפשרי, נכון? תראו, אני פעם ראשונה בים. הרצאה הראשונה שלי בחיים, אז בעניינים הטכניים אני כאן קצת תובע, אבל אני מקווה שזה עבר בסדר. עבר לכם בסדר? אוקיי. תודה. זה קצת מוזר לי לדבר לאימית. רוב הזמן לא ראיתי אתכם בכלל. אז אם יש לכם שאלות, אני ממש ממש אשמח. שיתופים, שיקופים, שאלות whatever, מה שבא. אוקיי, לא לא, לי יש שאלה. היי תומר, מה שלומך? לא, זוהרה. טוב לראותך, ובשעה טובה צלחת את ים סוף בכבוד, עם הענן ועם האש, וכולנו אחריך. תודה. איפה המקום של המקריות, של התקשור, של מה שאתה מרגיש שאין לך הסבר לכך, והמקום שהמטופל לוקח אחריות על מה שקורה. כי אם אתה מגיע כהתערבות חיצונית, ואתה מביא את הדברים שאתה משאיר אותם בצורה פתוחה ולא מוסברת, לי זה ממש בסדר גמור, אבל איפה המטופל לוקח אחריות? חוץ מלסבול. אוקיי, שאלה טובה. זו אחריות גדולה מאוד, אבל... ברור שזאת אחריות. בוודאי שזאת אחריות. אז א', דבר ראשון, תודה על השאלה. דבר שני, א', האחריות שלו היא בלהגיע. קודם כל, הוא הגיע, זה כבר סוג של אחריות. אוקיי? לפעמים הדברים האלה קורים בסוג של צירוף מקרים, בכלל בלי קשר לשום דבר. אני פשוט פוגש בן אדם, מדבר בטלפון, זה קרה לי ממש לפני ההרצאה. האחריות שלו היא לשים לב, ככה אני רואה. אני תופס את החיים בקלות ופשטות. לא רואה כאן איזה שהם תהליכים מסובכים, וגם כשאני מדבר על נשימה, למשל, אז התהליך הוא אקטיבי. אוקיי? אני אומר לו, תנשום לפה, מה אתה מרגיש? אני משתף אותו. זה שמגיע איזשהו ידע, זה הכלי שלי להעביר לו את השיקוף הזה. מכאן ואילך זה שלו. אבל משהו נעשה כבר בתודעה. זה לטעמי. עכשיו, תמיד המטופלים אומרים, כן, אז מה שיעורי בית? רגילים פשוט לשיעורי בית. אז אני אומר להם, אפרופו מודעות, שיעורי הבית שלך הם לשים לב. תשים לב לנשימה, תשים לב, אם אתה התפרצת קודם, אז מה התגובה שלך? וכאן יהיה השינוי בתודעה. שים לב אם הכאב יהיה מפושט יותר או חד יותר, אם זה פיזי. אם הוא מגיע, כמו עניין החרדות, לשים לב. אם יש לי יותר מרחב של זמן, אז יש כאן תהליך של ריפוי, משהו קרה. אז האחריות היא לשים לב. רוב האנשים אומרים, יאללה, תעשה את הטיפול ותעזוב אותי. אז זה לא קורה. כי אלה לא המטופלים כנראה שמגיעים אליי. מטופלים שמגיעים אליי, מגיעים עם איזשהו עניין תודעתי שהם רוצים לשנות. הם לא יודעים מזה יכול להיות בכלל, אבל ככה, זה מה שקורה. אז יש אחריות. עניתי? כן, בהחלט. תודה. תראה, אני יכולה לשאול אותך עוד הרבה שאלות, אבל זה נעשה בהזדמנות. את חופשי, אם אין קופצים פה, אז... למשל, השאלה הבאה שאני רוצה לשאול אותך, למה כל כך מבהיל אותך המילה תקשור? תקשור לא מבהיל אותי, אני פשוט לא למדתי את זה מעולם, זה פשוט סוג של משהו שעולה לי, משהו שהגוף מספר לי. אז נקרא לזה תקשור, אני אקרא לזה מספר, אני לא יודע. אני אקרא לזה תקשור, בסדר, שיהיה. שיהיה. תומר, איפה אתה נמצא בארץ? אני נמצא בשני מקומות. אני מטפל בירחיב, ליד כפר סבא,
מושב ירחיב, ואני מטפל בפרדס חנה. פרדס חנה, חריש, שם זה כל פעם משתנה. גם בדרום, תומר. מה זה? וגם בדרום, בכפר מימון. בכפר מימון, אצל שרה, אהלן. כן, שרה העלתה את זה, מתי שהייתי אצלה בטיפול מדהים, תכירו את שרה, היא מטפלת מופלאה ברמות על, והייתי אצלה והיא אמרה לי, אתה אמור לטפל פה, והיא מתקשרת, אז היא יודעת יותר טוב. אז אם אתם מכירים אנשים שגרים בסביבה, כי אני ממש לא מכיר, אז שיתקשרו והקליניקה נפתחת, נכון שרה? ודאי. בכיף. ודאי. אני מחכה לתומר ולאור והאהבה שיש לו להכניס לפה. יאללה. והם עומדים פה בתור, גם אם הם עוד לא פה. גם עדיין לא התקשרו, את אומרת. אז שהם יתקשרו, הראשון שיתקשר אני מגיע, ואז יתחיל להתגלגל. ודאי, אנחנו נקבע תאריך. בשמחה. יש עוד שאלות? השעה 7, אני מפחד שלא יעיפו אותנו ככה. ינפנפו אותנו. יש עוד שאלות? אם פתחת את זה עד 7, אז יש לך עד 7:30. עד 7:30, אז יאללה, תרביצו שאלות. אני יכולה, תומר, תודה קודם כל על ההרצאה. היה מעניין, וזה נשמע שלגוף יש שפה משלו. וזה לא שפה עקרונית של הגוף, אלא זה שפה של האדם הספציפי. בדיוק. של הגוף של האדם הספציפי. מה שמעניין, וזה מה שרציתי לשאול אותך, זה האם יש חוקיות לפענוח של השפה? שאלה טובה. כשנתת את הדוגמאות, אמרת, פתאום הבנתי את המשמעות, או, אתה מבין? ואני שואלת את עצמי, איך זה הגיע? איך זה הגיע? זה אני לא יודע. לא, הפענוח. הפענוח. תראי, אני מניח שיש חוקיות, אבל היא משתנה מאדם לאדם. זאת אומרת, אני כבר מההתחלה הבנתי שאני מטפל באדם, ואני לא מטפל בעין, באף, באוזן, זה לא רלוונטי. זה רק משהו שבא להציף לי משהו על הבן אדם עצמו. זה לא העניין. ולכן לשאלה שלך היא שאלה טריקית, כי תמיד אנחנו בעולם המערבי מחפשים איזושהי חוקיות. כל 7 שנים קורה זה, כמו אצלך, או כאב הכתף אומר משהו, אבל כשאני עשיתי את עבודת הכנה, גם לספר שהתחלתי לכתוב בזמנו, וגם להרצאה, הוצאתי בוכתות, אתם יודעים, אני כותב המון על טיפולים, ועל כל מה שקורה, ויש לי המון פוסטים, ואני התחלתי לקרוא אותם, ואני פתאום מבין שכאב בכתף של זה, וכאב בכתף של ההוא, וכאב בכתף של זה עולם אחר, זה באמת דברים אחרים לגמרי. אז קשה לי לענות על השאלה שלך. כאילו, יש לי דברים כלליים להגיד, נניח כאב סיאטי נניח ברגל, אוקיי? כאב שמתחיל בעכוז, בגב תחתון, עכוז ויורד למטה, משקף שאלות של אומץ, למשל, אוקיי? כי זה עניין מרידיאני, כי זה קשור לכבד וקשור לכיסמרה ברפואה הסינית, וזה מדבר על אומץ, לעשות את הצעד. ואני מתחיל משם, ואני לא יודע לאן אני הולך. זאת אומרת, אני שואל את השאלה הראשונה, כן, אבל אני לא יודע, מעבר לזה, לפי התשובה, לאן אני אגיע. אוקיי? אז יש לי את השאלה הראשונה, את ההמשך אני לא יודע. ובגלל זה צירוף מקרים, כי אני לא באמת יודע. אני באמת מוכן לא לדעת. אני חושב שזה הטריק פה בעניין הזה, להסכים לא לדעת. כי אם אני יודע, אז אני אומר, אוקיי, כל מקרה שמגיע אליי, זה אומץ, זה וזה וזה, וזהו. וכאילו אין כאן גמישות. וזהו, זאת התשובה. יש לך איזשהו סיפור שאתה יכול, משהו שאתה נזכר בו כרגע, לא משהו שכתבת לצורך ההרצאה, שאתה יכול להעלות וככה, כאילו דוגמה אבל שלא חשבת עליה קודם. דוגמה שלא חשבתי עליה קודם, על עצמי או על טיפולים?
גם וגם, משהו עולה. אני יכול לספר על עצמי, יש לי עוד מיליון סיפורים, אני בן אדם של סיפורים, נכון עפרה? כאילו, ככה אנחנו, זה קטע כזה. אני יכול לספר מקרה עליי שלא קשור לטיפול, אבל הוא קשור לתודעה. אני שנים ידעתי שאני דור עשירי בירושלים, והלכתי עם הרעיון הזה וטטטה, ומאוד התגאיתי בעניין הזה, אבל לא באמת ידעתי מה השורשים שלי. עכשיו, יש עוד משהו שאני לא מספר, לא סיפרתי כאן בפורום הזה, אבל אני כותב ביוגרפיות. ומאוד מאוד מעניין אותי ללכת אחורה, כמו שראיתם, אני הולך אחורה בטיפול כדי להגיע קדימה. אני לא מתחיל טיפול ישר, יש משהו שנמצא פה מאחורה. וכדי להבין מי אנחנו הולכים אחורה ומבינים מי השושלת ומה היה ומי ממו. ומה שידעתי זה שאני נולדתי כאילו דור עשירי בירושלים, ולא ידעתי מאיפה ולמה וכמה. ופתאום בשלב מסוים, בצירוף מקרים כמובן, שהלכתי לדרום לאיזשהו מקום, גם כתבתי על זה פוסט בזמנו, מאוד מאוד יפה, ואיזשהו צירוף מקרים הוליך אותי לדרום, ושמה לאיזה פיסטין בקיבוץ להב, הגעתי לשם, ושמה הבנתי בעצם שאני שיש לי שורשים הרבה יותר עתיקים, בשבט לוי, בשבט יהודה, והייתי יהודה הנשיא וכל מיני כאלה, ואחרי זה שהגעתי הביתה, חקרתי, יש לי תוכנת MyHeritage, והסתכלתי אחורה מי הסבא של הסבא של הסבא, ומתי הגיע וכל מיני כאלה, ואני מבין שמשפחה של רבנים שמחוברים למשפחת לוי, מחוברים לשבט לוי בעבותות, כאילו, הם הולכים עם השם הזה דורות על גבי דורות באירופה, ואני הולך עוד אחורה, ואני מתחבר לאיזושהי קבוצה, למישהי שמאבחנת אנשים לפי השבט שלהם, מאוד מעניין, כדאי לכם, אני יכול לחבר אתכם איתה, מדהים, והיא אומרת לי, אתה משבט לוי, אתה קהת משבט לוי, הבן של קהת, ומשהו נסגר, ומשהו נהיה מאוד מאוד שקט במקום הזה, ופתאום אני מבין, מה אני מביא? אני מביא ליווי בעצם, שבט לוי הוא שבט של ליווי, ושבט של טיפול, שבט של ריפוי, והדבר הזה משנה לי את התודעה לגמרי, ואני מתחיל לכתוב את זה, ואני מתחיל להבין דברים בקבלה וכל מיני כאלה. אז זה הסיפור. דברים קורים, אנחנו רק צריכים להיות ערים להם. במציאות בכלל, לאו דווקא בטיפול. כל דבר שלא יהיה, הערות הזאת היא מה שמוביל אותי לפחות במקום הזה. תודה. בבקשה. שאלות? עוד? מה? מי? מו? יש שם את הטלפון שלי במשתתפים. אני שמתי את זה גם כן בצ'אט. שמת אותו פה בצ'אט? אוקיי, בסדר. אז מי שרוצה, באמת, אתם מוזמנים להתקשר בשמחה, מוזמנים להפנות אנשים שאתם יודעים שמתגלגלים ולא מוצאים את המזור שלהם. אני מטפל באנשים בעיקר, ולאנשים מגיעים עם כל מיני סיפורים וכאבים, אבל הבן אדם הוא העניין. אז תודה. תודה רבה. תודה רבה, תומר. תומר, על השליחות שאתה עושה, תמשיך להיות אור גדול. אנחנו נתראה עוד מעט אצלך בקליניקה. בעזרת השם, מוזמנים, בהחלט. תודה. ביי, תודה על השיתוף. תודה. ביי. ביי. תודה רבה, היה מעולה, מעניין, ממש פותח. פותח? אני שמח, זה הרעיון. כן. זה מה שמניע אותי. תומר, הקול שלך מרתק. הכל. מאוד. תודה. ממש. תודה. באמת קול של סיפורים. שמחתי להיות ולשמוע, תודה. בשמחה רבה, בשמחה ממש. ביי, המשך ערב נעים. ביי, להתראות. ביי, סיוון. תודה, תומר.
לא נפגשנו היי כבר תומר, מלא אני זמן. מתנתקת. ביי, כן, רגע, אני אעשה סטופ.